היי חבר'ה, שמעתי מכמה אנשים שהם פותחים את הווינדוס 7 שלהם, יש מסך שחור ומשונה שהם לא יכולים לעשות כלום איתו. ואני עליתי על הפתרון, זה הולך להיות קצר, אז שווה לראות את הסרטון. לוחצים קונטרול על דילית, אחר כך לוחצים על הפעל את מנהל המשימות, אחרי זה לוחצים על משימה חדשה ורושמים את זה. אופסי, זה לא טוב, רגע, בעיה. תשכחו מהרשימה, פשוט תלחצו על עיון, על המחשב שלי, כן, מחשב. על דיסק מקומי C, תבדקו שזה לא D, אחר כך לוחצים על משתמשים, השם של המשתמש, שלי זה XX21, פותחים אותו, לוחצים על שולחן העבודה ועל דסקטופ, אחר כך על אישור, והופלה המחשב עובד. בבקשה. אפשר לסגור את מנהל המשימות, ומחשב מתפקד כמו שצריך, אפשר לשחק, הכל פשוט מצוין. תודה שראיתם.